איזי ווי, אנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 2. אז נתונה לנו האנלוגיה רוכסן ותיק. קודם כל, לפני שניגשים לתשובות, אנחנו רוצים בכלל לנסח את האנלוגיה. אז רוכסן ותיק, מה הקשר ביניהם? A, זה מנגנון שנועד לסגור את P. אז A, בואו נוסיף גם את A ו-B שלנו. פה יהיה A, ופה יהיה B. מעולה. ועכשיו בואו נעבור על התשובות. כפתור הוא מנגנון לסגירת לולה? לא, כפתור זה בעצם איזשהו פריט או חפץ או עצם, שאנחנו צריכים להעביר אותו דרך לולאה בשביל שנוכל לסגור לדוגמה חולצה או מעיל או כל דבר כזה או אחר, ולכן זה נפסל. סורג הוא מנגנון לסגירת החלון, זה יכול להיות מאוד מבלבל, אבל תשימו לב שסורג זה משהו ששמים על החלון, בסדר? הייעוד שלו הוא לא לסגור את החלון, בסדר? ולכן זה נפסל. קוף זה החור שיש לנו במחט, ולכן הוא חלק מהמחט, ולא מנגנון לסגירת המחט. דלת היא מנגנון לסגירת החדר לגמרי, בעצם דלת משמשת אותנו לסגור חדר, כמו שרוכסן משמש אותנו לסגור תיק, ולכן 4 היא התשובה הנכונה. בהצלחה!